טוב, בואו נספר לכם עכשיו סיפור על... על אחת התקופות היפות בחיים שלי, אם לא היפה ביותר. אני מדבר על התקופה שבה גרתי פה בתל אביב, ברחוב בן גוריון 9, קומה שנייה, דירה 7, דירה קטנה, חמודה, מחולקת. יודעים מה זה דירה מחולקת? זו הבעיה הכי גדולה של הפורצים בתל אביב, מסכנים. אבל תחשבו על הפורץ, עובד שעה על דלת, פותח עוד ארבע דלתות. נו, באמת. בדירה הקטנה והחמודה היו שני דברים. מיטה זוגית יפה פה, ובצד לימין נוספו הקלידים. עכשיו, אני יודע להגן על הקלידים רק דבר אחד. אולי אתם מכירים את זה, אולי לא. ואם אתם מכירים את זה, אתם מוזמנים להצטרף איתי לשנות ה-90 המוקדמות, סוף שנות ה-80. בכל אופן כאן נכבד, הדבר היחיד, שימו לב, שאני יודע להגן על הקלידים, הולך ככה. ולא מזמן אמרו לי זה הרבן. רוצאתי את כל הקהל. Listen to your heart של הקהל רוקסד, השיר היחיד של יודע להגיע לקלידים, שימו לב, הולך ככה. שירו איתי. כל הקורסיות, היינל, איזה מניאק. למה? למה אני יודע להגיד את הדבר הזה, ולמה זה גם הדבר היחיד, ואני נשבע לכם, הדבר היחיד שאני יודע להגן על הקלידים. אז ככה, שעברתי לגור בתל אביב, ניגש אלי איזה מישהו באחד הברים, אמר לי, תקשיב טוב, קובי, היי! תקשיב, אתה רווק, אתה גר בדירת רווקים, מה שאתה צריך לעשות מאוד פשוט, תקנה קלידים, תלמד לנגן את השיר Listen to your heart של הקו רוקסט, החיים שלך בתל אביב משתנים. ונעלם. אמרתי, יאללה, בוא נעשה, באמת קניתי קלידים, למדתי לנגן, למדתי ללוות. שבוע, שבועיים, ואז זה סוף סוף קרה. יצאתי בלות במקום שנקרא לה כיכר, כיכר טרנד צמוד איפה שגרתי בזמנו. אני מגיע לשם אחרי איזה 10 דקות, בא אליי מישהי, אומר לי, תשמע, אתה ממש חמוד. אמרתי, תודה. גם את חמודה, לחיים, גלינג, מאיפה את, מאיזה פלורנטין, איפה אתה גר? אמרתי, וואלה, פה ליד. אחרי איזה רבע שעה, שיחה, היא באה לדירה. איך שהיא נכנסה לדירה, אומרת לי, היי, מה אתה מנגן? אמרתי לה, כן, מה בא לך, רוצה? מה שאת רוצה, ליסטים טויואר, מה שבא לך? אבל אנחנו נגיד, שבי. נתיישבת על המיטה. לא מסתם לנגן, היית תופס אותי, מושך אותי, סדינים באוויר, קריון, מהחלון, לילה, חבל לכם על הזמן, בחורות מתות על השיר הזה. למחרת יצאתי בלות באותו מקום. למה? כי הרכב מנצח במחליפים. למחרת מגיע בדיוק לאותו מקום, 10 דקות רבע שעה על השעון, בא אליי מישהי אחרת, אומרת לי, תשמע, אתה ממש חמוד, אמרתי, אתה יודע, גם אתמול אמרו לי, לחיים, לינג, מאיפה את, מאזור בן יהודה, איפה אתה גר? אמרתי, וואלה, פה ליד. אחרי זה שעה וחצי דרך, היא קצת חפרה, אבל באמת, אחרי שעה וחצי היא באה לדירה. איך שהיא נכנסה לדירה, אומרת לי, מה? אתה גם מנגן? שנים. סוף כיתה ג' דרך התחלתי ללמוד, אני יודע מה בא לך, מה רוצה? מה זאת רוצה קורה? מכל השירים בעולם, מה שבא לך, listen to your heart, מה זאת רוצה? אה, בא לך, יאללה, שבי. ואני מותם בגדים. לא מסיים לנגן, אני אומר לכם לילה ועוד לילה, בחורה ועוד בחורה, רחוב ועוד רחוב, אחת התקופות המדהימות שלי בחיים. אחרי משהו כמו איזה 3 חודשים בערך, פעם מישהי שכבר הייתה פעם אחת. עכשיו אני יודע שהיא כבר הייתה פה, כי ידע איך הוא מדליקים את האור לדירה. זה היה מאחורי המקרר, אף אחד לא ידע את זה. אני לא ידעתי את זה. יש לי חיסה גם כולה שיכורה מתנדדת, אומר לי, מה מנגן למשהו? אמרתי לה בכיף, מה בא לך רוק? היית פה כבר, לא? לא, לא, שבי, שבי, שיקורה גמורה. היא גם שרה, חור גדול. איך הביתה, מאמי? לך, כדאי, נגמר הביתה.